בשאלה הזו נתון ששני x ועוד y קטן מ-1, x קטן מ-y, x יכול להיות שווה ל. בואו נראה. תראו, אפשר לעשות הצוות, אבל בהר מאוד נקלוט להצוות. נציב פה כבר בשלב הזה, אם x שווה 1, נציב את התשובות. 2 כפול 1 זה 2. אני לא יכול להוסיף ל-2 עוד מספר שגדול מ-x, ויהיה עדיין, לא נגיע ל-1 אפילו, לא קטן מ-1. ה-x, אם הוא 1, ה-y גדול מ-1, כלומר חיובי. 2 כפול 1 ועוד איזשהו, זה 2 ועוד מספר לא מסתדר. אני מבין כבר זה שבר, ולכן אני עובר לחצי. מספר קטן מ-1, 2 כפול חצי זה 1, אני לא יכול להוסיף לו עוד משהו חיובי, ואני אגיע למספר קטן מ-1, ולכן התשובה היא 4. אפשר להראות את זה בעוד דרך, אולי קצת יותר טכנית, זה לא חייב לעשות את זה, אתם יודעים מה, לא צריך לכתוב את זה, כי אנחנו לא רוצים לבזבז זמן על כתיבה. אבל תשימו לב, זה כמו משוואה, יש לנו אי שוויון, אתם רואים שניהם פונים לאותו צד, אני יכול לחבר בין האגף הזה לאגף הזה, במהירות. 2x ועוד y ועוד x זה 3x ועוד y, ומהצד השני, ואז הסימן נשאר כמו שהוא, 1 ועוד y, בסדר? אז y, y מתבטל, נשאר 3x קטן מ-1, נחלק ב-3, x קטן משליש. x קטן משליש, היחיד שנותן זה רבע.